זהו, בדיוק, זה מה שחשבתי עכשיו, שאני אקח איתי. בוא תעשה את הטריקים שאתה יודע לעשות עם הידיים. אוי לי להסתכל, מה זה? איזה אצבעות. וואו. איזה אצבעות. לדעתי עושה קקי. אם כן, זה כבר פעם שלישית. אני ראיתי כבר פעמיים שמנקים אותו. מה? אוי, אולי הוא מתקרר, שמע, אני מפחדת כבר. תכניס אותו אולי פנימה, כל כך הרבה אפצ'יקים, הוא רק נולד. הוא רק שנולד התקרר, זה כמו אבא שלו, אני גם עושה סרט של אפצ'יק, כמו שאת יודעת. נדל ואני עושים ככה. נחמד, תראה שאתה עיניים כמו של סיני קטן. שלא, זה בגלל שהם הפנים עוד נפחות, ויש לנו גדולות. ממש, תסתכל בפרופורציה של הפרצוף, מאיפה הביא כאלה עיניים גדולות? שירה, יש לה עיניים ענקיות, לא רוצה. בסדר גמור, הדפה שולח. לא בוכים. הוא לא בוכים. אבל לא אמרו שאני בוכה. לא תסתכל עליי במבט של איזה שובב. בית"ר ירושלים, מה? תסביר. אבא שלו מכיר את כל...